מה קורה חברים? כאן תום וולף בערוץ של תומי וולפי, והיום אנחנו בלייב של פיפה. אני מתחיל בוולטה תמיד. בוולטה אני 92 אוברול, שחקן התקפה. יאללה, בוא נשפר את עצמי. יאללה, קיבלתי 3 לי אותם, בוא נשפר את עצמי. קנגרו, יאללה, שמתי קנגרו. יאללה, אני בליגה 6. התחלנו, יאללה. יואו, איזה... יואו, והנה אנחנו. יאללה, כולם להגנה. יואו, איזו חטיפה. איזה גול! הפקעתי גול בקבוצת התום. יאללה, 1-0 לנו. 1-0 לנו. לא מאמין. 1-1. אני מבקש כדור, אני מבקש. יואו. תן. לא. תצאי, שוערת. יופי. תמסור. אין גול. יאללה, תמשיך. הופ. קח. ובת. לא מאמין! איך יצילה לך? תן, תמסור. עוד גול! 2-1. אוקיי. יאללה, 2-1. לא מאמין, יופי! איזה שחקן. תמסור. איזה גול! 3-1. 3-1, הוא שלח אותי מול השוערת. רגע. האם יהיה 4-1? האם יהיה 4-1? כן, זה כן. אוקיי. מה הוא עושה? הוא מחכה סתם. לא. יופי. אליי. 5-1. לא הפקעתי, אבל 5-1. לא ניצחנו. אוקיי. זה עם החציות. לא מאמין. 5-1. לא מאמין להם. איך הם מפתיעים כל הזמן. מי? שוערת. תן. ברנד. סתם. נו. כבר. לא. לא מאמין. לאן יש כפול 3? 5-4. תן. מה אתה לא נותן כדור? תן. יש לנו כפול 3. תן, מה?
זה נקרא רגיעה. חיה! תעצרו אותו! לא, לא! שקשוקה. יופי, בת! איזה בישול! 10-6! אנחנו ניצחנו את זה. אלא אם כן הם מפתיעים עכשיו. יש להם כבר 2. ולנו יש לנו. וואו! 11-6! תני. יופי. מה? הוא הפתיע את שתיהם. תמסוך. איזה גול! 12-8. גול! לא מאמין. אוקיי, 13. אבל אנחנו ניצחנו. כמו בכדורסל. ניצחון 13-9. תעשו סאב ולייק. אם אתם תלחצו על הפעמון, אז אתם תקבלו סרטונים ישר שעולים. יאללה ביי!